בעשירי לינואר נשפטתי ל-20 יום בכלא, והיום אני מתייצבת בפעם השנייה, אני לא יודעת כמה זמן נשפטו אותי. המאבק של סירוב, בנוסף להתנגדות לכיבוש, הוא גם התנגדות לחברה הפטריארכלית שהצבא שלנו מייצר. וכלא זה לא חוויה פשוטה. קמים ב-5 בבוקר, יש ספירות, צריך לצעוק חזק כן המ"פ כשקוראים את השם שלך. יש ככה את הספירות האלה 4 פעמים ביום, יש 3 ארוחות. ובעיקרון, שער היום אנחנו פשוט יושבים ויושבות ולא עושות כלום עד הספירות הבאות. לפני שנה עשינו כנס גדול של כל מכתבי הסרבנים. רשת מסרבות הוקמה בעקבות אותו כנס. הכנס הזה הבהיר לנו שכל קבוצות הסרבניות ב-20 שנה האחרונות צריכות את הרשת הזאת שתשתף פעולה, שתביא לשיתוף פעולה בין כל קבוצות הסירוב והתמיכה בסירוב בארץ, ותהפוך את הפעולה לפעולה מתואמת, לפעולה חזקה יותר, לפעולה גדולה יותר. פנתה אלינו טניה גולן, סרבנית בת 19 מבית שאן. טניה הגיעה לפגישה עם המליאה של רשת מסרבות, ונפגשה עם סרבניות רבות מקבוצות שונות כדי להכין את הכניסה הזאת לכלא ואת הקמפיין שסביב הסירוב של שתיהן. המטרה שלנו בסופו של דבר היא כמוהן למחות נגד הפעולות של הצבא שנגדן המסרבות.